לענות לי על שאלה, אתם שואלים אותי, אני אשאל אתכם גם. שאלה אחת אני שואל. האם יש למישהו מכם תשובה חילונית לשאלה, למה באת לעולם? לא תשובה דתית. תשובה חילונית, אני רוצה הסבר חילוני, למה האדם נברא בעולם? מי שיודע תשובה, בבקשה. כל יום מתי שהוא נברא. אתה אומר שאדם נברא לעשות כסף. הוא אומר שאדם נברא לעשות כסף. אייזנברג עשה כסף. איפה הוא? באדמה. כן, ברוך השם. אייזנברג עשה כסף, היום הוא באדמה. עכשיו מתווכחים מי ייקח את הכסף. אז בשביל מה הוא בא? לא בשביל לעשות כסף, בשביל להשאיר כסף. ואלה שיקבלו את הירושה, מה יעשו? גם הם ימותו וישאירו את הכסף. הכסף היה לפניהם, והכסף יישאר אחריהם. בשביל מה הם באו? אתה יודע, אם אנחנו מדברים כבר בענייני כסף, היו שניים שבאו לרב, היה להם ויכוח קשה מאוד, הם התווכחו על קרקע, חלק אדמה, שטח גדול, זה אומר כולה שלי, וזה אומר כולה שלי, כל אחד אומר שכל הקרקע שלו. הלכו לרב, אמרו לו, כבוד הרב יפסוק, של מי הקרקע? אמר להם, יש לכם טאבו? יש לכם כתב? יש חוזה? אמרו, אין כלום, בשביל זה באנו לרב. הרב יחליט של מי הקרקע. מה שהרב יחליט, אנחנו מקבלים. אמר להם, טוב, תקחו אותי בבקשה לקרקע, אני רוצה לראות אותה. לקחו אותו לקרקע, שאל מאיפה עד איפה, אמרו לו, מכאן עד כאן. נו, מה הרב אומר? אמר עוד פעם, אני שואל אתכם פעם אחרונה לפני שאני מחליט. מה אתה אומר, של מי זה הקרקע? אמר, זה שלי. ומה אתה אומר? אומר, זה שלי. אמרו לו, נו, איך תדע? אמר להם, פשוט. תכף תראו. עמד באמצע הקרקע ואמר, קרקע, קרקע, של מי את? היטה את אוזנו וזקף. אמרו לו, נו, מה היא אמרה? אמר, היא אמרה ששניכם שלה. זה אומר כולה שלי, וזה אומר כולה שלי, והיא אמרה את האמת, כולכם שלי. אתם היום הולכים עליי, אבל אחר אני רוכבת עליכם. אז על מה אנשים רצים כל החיים שלהם? למי אתה אוסף? למי אתה מכין? יבוא בן אדם, ייקח הכל מוכן. זה לא המטרה שהאדם נברא בעולם. כסף זה אמצעי להשיג מטרות. למה צריך כסף? זה אמצעי שבעזרתו משיגים מטרות. הבעיה שהיום כסף נהיה מטרה ואתה הפכת להיות האמצעי. זה הבעיה. וכתוב בתורה, אלוהי כסף ואלוהי זהב לא תעשון לכם. אם עושים את האלוהים כסף, את הזהב כסף, זה בעיה, זה עבודה זרה. כסף צריך בשביל לחיות, להתפרנס, לצרכים, למטרה שאדם נברא. אבל אם זה לא למטרה של הנברא, כבר שלח אותנו שלמה המלך עליו השלום לנמלה. אמר שלמה המלך, לך אל נמלה עצן, ראה דרכיה בחכם. שולח אותנו שלמה המלך לנמלה. מה יש לנו ללמוד בנמלה? הנמלה היא מאוד זריזה. היא עובדת, עובדת, עובדת כל ימי חייה. כמה היא חיה? חצי שנה. והיא רצה, רצה. אי אפשר לעצור נמלה. לא תראו נמלה נשענת על איזה מעקה. לא תראו נמלה נחה.
תשים אצבע בדרך של הנמלה, או שתפנה ימינה, או שתפנה שמאלה, או שתעלה למעלה. אין רגע שינה. לך אל נמלה. ראה דרכיה וחכם. חכמים, זכרונם לברכה, שמעו ששלמה המלך שולח אותם לראות הנמלה, הלכו לבדוק את הנמלה. מצאו בחור של נמלה, מי שראה פעם חורים של נמלים, זה כברות כברות שהן חופרות ומכניסות לשם מאכל. זה משהו לא יאומן מה שהן עושות. איזה חוכמה מופלאה יש בנמלה. איפה המוח שלה בכלל? איפה יש לה מוח בכלל? איך זה? והיא נכנסת ומסדרת בלי סרטוטים, בלי הנדסה, בלי כלום, בלי יסודות, בלי תומכים, בלי חגורות בטון. מסדרת בתוך חול. מחילות מחילות ואף אחד לא נוגעת בשל השני. היא באה מרחרחת, רואה זה לא שלה, מניחה והולכת והיא מכינה. בדקו, מצאו בחורה של נמלה 300 קור, זה כמות אדירה אפילו של בן אדם. מצאו מזון שהיא הכינה בפנים, וכמה מאכלה של הנמלה כל ימי חייה? שעורה וחצי. ראיתם שעורה קטנה? שעורה וחצי. זה כל המאכל שאוכלת הנמלה במשך חצי שנה. והיא מכינה מחסנים. אמר שלמה המלך, לכן נמלה ותהיה חכם, אל תהיה טיפש כמוה. היא אוספת ומכינה לאחרים. היא רק אכלה מזה שעורה וחצי. והכל נשאר לאחרים, כי היא יותר חכם ממנה. ויש אנשים, תהיה עשיר, יהיה לך מיליונים דולרים. נו, אז אתה יכול לאכול פעמיים כל ארוחה? אתה יכול לישון על 3 מזרונים? תסע עם 2 מכוניות? מה לעשות? כמה אדם אוכל? כמה אדם אוכל ביום? אתם פעם עשיתם חשבון? אדם אוכל ביום בערך 3 קילו עם שתייה כל יום, כפול 365 יום בשנה, יוצא שבן אדם אוכל למעלה מטון אוכל בשנה. מסעית אוכל. אם הוא יחיה 100 שנה הוא אוכל 100 טון. אונייה, כל העולם הזה מלא אוכל. כל זה עובר דרך הפה שלו מכאן ויוצא במקום אחר. מאיפה? לפני שהוא נפטר, כמה הוא שוקל? בקושי 50 קילו, 60 קילו. איפה מאיתו? זה לא בזבוז. כל החיים אבלח את חנלפלף, אבלח את חנלפלף, כמו מיקסר. אוכל טוחן מוציא, אוכל טוחן מוציא. אחר כך מתחתן עם מיקסרית, גם היא אוכלת טוחנת מוציא. אחרי זה מביאים מיקסרים קטנים, משפחת מיקסרוביץ'. כל היום טוחנים, איפה אפשר לחטוף? פותח את הפריג'דר, מה אין כלום? כל הזמן, לועס, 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 לועס. זה התכלית. מה המטרה של האדם? אדם צריך להבין, יש לו מטרה.